היום אנחנו נעשה שלושה מתכונים. כמובן, אנחנו, מטרה שלנו זה ליהנות וללמוד, וחלק מהלמידה זה שוב הנאה, וזה חוזר חלילה. הרעיון לעשות שוב מתכון אחד, שהוא מתכון קל. כל המתכונים הם יהיו כאלו לא יותר מדי מורכבים. מה שמורכב מדי, אף פעם אנחנו לא מתחילים. מתכון אחד שאנחנו נכין, אנחנו נכין קינוח אחד קטן של פינגר פוד בקוס, שיהיה מורכב משלושה מרקמים של גבינה, של פרי ושל קרמבלס, שטרויזל, איזה שהם עוגיות פריחות. אני אתן לכם כמה דגשים לגבי אם רוצים לעשות את זה שיהיה יותר ארומטי, שיהיה יותר טעם של מייפל, שיהיה יותר טעם. מעט, אם אני אקח אפילו את הבלי סוכר, מי שירצה לדעת איך עושים, אני אדבר על זה תוך כדי זה שאני אסביר. מתכון השני, אנחנו נכין עוגה לפיקניק. יש לה ציפוי מיוחד, בזה שהציפוי של הדק זה מאוד מזכיר פונדנט, אבל הוא גם שומר על העוגה, גם נותן לה איזשהו משהו שהוא קצת שונה מעוגה פרושה רגילה, או איזושהי עוגה לפיקניק. הדבר הבא והאחרון שנעשה, זה נעשה חורף, איך לא, שמרים. אני משתמש הרבה במיקסרים. אני אומר, טוב שיש בבית הכלים לעשות את הדברים, ושיודעים קצת, לא הרבה, ושיש להם אמצעים, אז תמיד אפשר להכין דברים נפלאים. אז הבסיסים שלנו היום יהיו, אחד, בצק שמרים, דווקא מבחין מסוף. שניים, עוגה לפיקניק, שתהיה עוגה שהפעם אנחנו נעשה אותה פליין. אפשר יהיה לעשות אותה עם פירות, בפנים. זה לא מסט כדי להשאיר את העוגה ולעשות את זה הכי טעימה. אתם תתאמו אותה כפי שהיא, ואם תמצא חן ביניכם, אתם תדעו לבד לעשות את האדפטציה הנכונה, אם תרצי להוסיף פפית שוקולד, פפיתי שוקולד, אם תרצי להוסיף אגוזים, אם תרצי להוסיף פרי כלשהו או נתי, תמיד יהיה טוב, אבל לא חייב. והדבר הבא, זה אותם קינוחים שאנחנו מאוד אוהבים לראות באירועים, קינוחים קטנים ומאוד מאוד נפוצים. אנחנו היום משתמשים בכלים חד פעמיים שנראים, יש להם נראות מאוד מאוד טובה. יופי. מה שעכשיו אנחנו נעשה, אנחנו מתחילים לעבוד, בזה אחר זה שלושת המתכונים. אם זה נראה לכם קצת, אני לא אומר לשום מקום, תעצרו אותי. אני בסך הכל אומר לכם, תסתכלו, מה שחשוב לרשום, אני אגיד לכם לרשום. תלכו, אני אשים דגש. תחשוב שתראו. בוש מם 5 עם מגוון רחב של אביזרים, ההופכים אותו ליותר ממיקסר. סדרת מם 5 במבחר דגמים וצבעים. בוש, טכנולוגיה לחיים.